טוב, שלום, קוראים לי שקד, ואני רוצה ללמד אתכם איך להיות הכי יפה. היום אני אלמד אתכם איך להיות הכי יפה. אני אלמד אתכם להתאפר ולהיות ממש ממש סטייליסטיות. ככה, בשביל להתאפר, הנה, מי שרוצה לראות, יש לי כאן קופסת איפור יפה עם כל מיני צלליות. אני אפתח אותה. עכשיו, בתוך הקופסת איפור יש לי את המברשת. במברשת משתמשים בה כדי לשים לעיניים. אני יותר מעדיפה לשים את הצבעים הוורודים, סגולים. הנה, תסתכלו. אני אשים... תסתכלו. אתם שמים מהחלק התחתון של העין. החלק התחתון, זה אומר שמהקו מתחיל החלק העליון. אתם שמים את זה בחלק התחתון של קו העין. החלק התחתון, שוב פעם, אני מזכירה. עכשיו, אחרי ששמתם, לחלק העליון אתם שמים, אני מעדיפה לחלק התחתון לשים צבע סגול, ולחלק העליון לשים צבע ורוד. הנה, צבע ורוד לחלק העליון. אוקיי? עכשיו, אחרי ששמתם את זה, תשתמשו בבקשה ברימל. רימל זה שימוש לריסים. אתם רואים? זו מברשת רימל. אתם שמים טיפה על הריסים. ככה. עכשיו, אני מעדיפה שתיקחו גם מברשת כזו, לא חובה, אבל עדיף. זה מטהר את הפנים. לקחת מברשת כזו, ושמים כאן, וכאן. עכשיו, תיקחו גלוס, תמרחו. ובשביל לטהר את הברק, תיקחו עוד גלוס שקוף, אוקיי? גלוס שקוף, ותשימו מעל הגלוס. זה נותן ברק. אוקיי? ועכשיו לסטורניק. לוקחים מברשת מיוחדת של סטורניק. אפשר מברשות קטנות, אפשר מברשות גדולות, זה ממש לא משנה. עדיף קטנות, יותר נוח לאור הפנים. שמים מהצבעים על כל הפנים, ואחר כך את הצבעים הוורדרדים שמים לה לחיים. ואתם, אם תעשו את מה שאמרתי, תהיו יפהפיות אמיתיות. תודה רבה, ושיהיה המשך יום נעים.